טוב. וזה שיש עוד משהו להתעסק בו ולא צריך לחשוב על עצמנו, פחדנו מפני הזקנה והמוות, עוד יותר טוב. לא מדבר עם זה. כן. ואחרי הקפה של שעה 5 יש עוד ארוחת צהריים. יקרו עוד דברים היום, לא צריך לחשוב. אבל שעה וחצי זה הרבה זמן. המון זמן. אני אלך מיליונר לבית. נפלא, פלונטר. בדיוק עמדתי לפחד מפני הזקנה מהמוות וצץ לו הפלונטר. פתרתי את הפלונטר לאט מדי ונכנסה למחשבה. חייב לפעול במהירות יותר גדולה שלא ייכנסו יותר מחשבות. אתה יכול לשמור לי גם על זאת? לא, אני אקח את הנעל ואחזיר אותה לשם. אחזיר אותה מתוך הנעליים. נהיה לי שלשול מרוב מתח תחרותי לא בריא. תרכז בשלשול. עבר השלשול. צריך לפעול יותר מהר. קח את הנעליים ושים אותם ליד המסתר. אני מנסה להרוויח עוד כמה רגעים על ידי המלמול הסתמי. משמוש ושמו פשפוש. פשפוש ושמו משמוש. מוקי ושמו תוכי. תוכי ושמו מוקי. פשפוש ושמו משמוש. מושי ושמו תוכי. פשפוש ושמו משמוש. תוכי ושמו מוקי. פשפוש ושמו משמוש. תוכי ושמו מוקי. אמות מוקי. אמות.